מחבוד. ומשה עלה אל האלוהים ויקרא אליו אדוני מן ההר לאמור כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל ראוי להבין כי לפי סדר וצחות הלשון יותר מהצודק היה שיאמר ויעל משה אל האלוהים ולא לכתוב משה עלה הנראה בזה להקדים דבריהם זיכרונם לברכה במדרש באותה שעה ביקשו מלאכי השרת לפגוע במשה עשה בו הקדוש ברוך הוא קלסטורים של פניו של משה דומה לאברהם הקדוש ברוך הוא שינה את הקלסטר פנים לפנים של אברהם אמר להם הקדוש ברוך הוא אי אתם מתביישים ממנו? לא זהו שירדתם אצלו ואכלתם בתוך ביתו? ככה הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים, אתם לא מתביישים? תגידו, זה לא הבן אדם שאכלתם אצלו בתוך ביתו? משל לשר צבא גדול שהיה חשוב ונכבד מאוד בעיני המלך עד שלא היה עושה דבר כי אם על פי עצתו ויהיה למלך בן רך וענוג ובכל פעם שצורך לו להמתיק סוד עם שר צבאו ציווה לבנו לסור מאצלו כי כבוד מלכים אסתר דבר. ויהי שר צבא זה מתפאר בפני כל שרי המלך לאמור הלא אנוכי טוב לו גם מפרי בטנו. אני כל כך חשוב אצל המלך שבשעה שהוא מדבר עמי הוא מסלק את בנו. ולוקח איתי מועד להתבודד בחדר היכלו ויגד לי את דברו ואת אשר על ליבו וכך היה מתרברב שר הצבא אצל שרי המלך. והדבר נודע לבן ונעצב אל ליבו על דברי השר ועל גאוותו כי לפי דבריו הוא יקר בעיני אביו ונכבד יותר ממנו וכל כך הפליג להתעצב אל ליבו עד שנפל למשכב ויבואו הרופאים לבקרו ויכירו בו כי כל מחלתו באה לו מרוב עצבות ויאמרו כי לא יועיל לו שום מזור וכל צורי גלעד אבל רפואתו קרובה על ידי שיבקשו לו כל מיני שחוק והיטול. ועל ידי זה הוא יתפעל ויגרש את עצבונו ויגונו ויצב המלך ויביאו לו מטיבי שיר אבל הם לא פעלו עליו מאומה כי כבר היה מורגל בהם ויקרא המלך לכל חכמיו ויועציו אולי ימצאו ברוחב ליבם עצה חדשה שתשמח את נפש בנו דבר שלא ראה עדיין בנו מימיו ויתייעצו ויאמרו למלך יצא דבר מלכות מלפניו על כל השרים והפקידים אשר בחצר המלך כי בכל יום אחד מהשרים יתחפש בצורת דוב ויבוא כך לפני בנך ואין ספק כי יכיר את כל אחד בכבודו וכשיראה אותו מצחק לפניו, השר בכבודו ובעצמו יתפעל בצחוק ויתרפא. כן והנה הגיע תורו של שר הצבא הגדול, שהתחפש בעל כורחו לדוב, ובא אליו להצחיק אותו ולרקד לפניו כמו דוב. והוא הכירו והתמלה פיו צחוק ולבבו בשמחה עצומה ורבה. כשיצא השר החוצה נלוו אליו שרי המלך ואחוזת מרעהו ויאמרו לו עתה נתבררה אהבת המלך אל בנו כי בחלותו ציווה עליך להתחפש בצורה דוב, שזה ביזיון גדול מאוד בשבילך, כדי להפיק רפואה לבנו האהובו ולתת שמחה בליבו. יוצא שהמלך אוהב את בנו יותר ממך כי אתה היית תרופה אנטיביוטיקה רק בשביל הבן שלו, הוא הפך אותך לדוב, דובי, דובי, תצחיק את הבן שלי שיהיה בריא. אז מה יתברר? שהוא אוהב את הבן יותר ממנו. מה שהוא לא נתן לבן יישאר. זה כבוד מלכים אסתר דבר, זה סיבה אסטרטגית. זה לא בגלל שהוא חלילה לא אוהב את בנו, ואתה טפחת כמו שאור, כמו חמץ, והרגשת שהוא אוהב אותך יותר מבנו. זה המשל שאומר המגיד מדובנה. הנמשל זה המלאכים שרי מעלה, הם הסתכלו בעצמם שאין ערך כלל לגדולתם וחשיבותם בין קרוצי חומר, כי הם מעצמים נבדלים העומדים ממעל לא, ובין אדם לא הארץ, הוא שפל וירוד לכן הפליגו ואמרו מה לילוד אישה בינינו מי זה הבן עמרם הזה שהגיע לפה לשמיים מה הוא עושה פה יילוד אישה תנה הודך על השמיים התורה תישאר פה מה הוא בא לקחת את התורה איפה הכבוד שלך ריבונו של עולם פה בשמיים אתה נותן ליילוד אישה ומי כחכם יתברך שבירר למלאכים שיכירו וידעו שחיבתם של כל אלה שהם מבשר ודם גדולה אצל הקדוש ברוך הוא יותר מחיבתם של המלאכים. לכן עשה הקדוש ברוך הוא את הקלסתר של פניו של משה דומה לאברהם ועבר להם אה! Ah, איך אתם לא מתביישים ממנו? איך אתם לא מתביישים ממנו? הרי אתם ירדתם אצלו ואכלתם בתוך ביתו כשאברהם היה דואג ומתעצב אל ליבו שאין לו אורחים הכרחתי אתכם לרדת אצלו מלאכים בדמות אנשים כמו דובי, דובי, ללכת אצלו, לאכול אצלו לחם מה שזה לא נאות לשכל רוחני, מלאך זה שכל רוחני בלי גוף ולבשתי אתכם תחפושת של בן אדם שאתם מלגלגים עליו, כן? ושלחתי אתכם אליו ואתם אין לכם לא אכילה ולא שתייה אבל מרוב שאני אוהב את אברהם ציוויתי לשנות את הסדר שתרדו ותאכלו אצלו תשחקו את הדובי אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה והם הבנים לו. אה, זה המגיד מדובנה, שהוא מביא משלים להסביר דברים קשים בתורה. מדהים. אז מי יותר חשוב? אתם אומרים, מה לילוד אישה בינינו? אה? אה? אתה רואה? אברהם אבינו, אתם זוכרים אותו? ירדתם? של מה? דובי, אה? לעשות דובי, אה? למה? כי הוא מצטער, הוא מצטער, הבן שלי חולה, חולה, נהיה חולה, נוראים. שלחתי אתכם בשביל לשעשע אותו, שישמח. מי יותר חשוב? בשעה שעלה משה למרום, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, מה לילוד אישה בינינו? אמר להם לקבל תורה בה. אמרו לו, מה אנוש כי תזכרנו? אמר לו הקדוש ברוך הוא משה, חזר להם תשובה. בסיום המאמר, כתוב מיד כל אחד ואחד נעשה לו אוהב ומסר לו דבר, שנאמר עלית למרום, שבית שבי, לקחת מתנות באדם. בשכר שקראוך אדם לקחת מתנות. אף מלאך המוות מסר לו דבר שנאמר וייתן את הקטורת ויכפר על העם. אי לא דאמר לי מי הווי ידע אם לא ימגלה לו מלאך המוות מה יכול לעצור את המגפה? מאיפה ידע משה רבנו כיצד עוצרים מגפה? אז עכשיו נבאר את זה על פי הדמיון. שוב משל של המגיד מדובנה. משל לעשיר גדול שהייתה לו בת יחידה ושידך אותה לבחור אחד מופלג בשלמות. ויהי קודם החופה, יצא עליו שם שהוא נגוע ומוכה בגופו במומין שבסתר. והייתה שמחה, ההיא נכזבת, והיה הולך העשיר ומצטער מאוד שנתן ביתו לחתן כזה מלא מומין שבסתר. והיא כי עברו כמה ימים. אחר הנישואין, ברר החתן את הדבר כי שקר העלי לא עלה. הוכיח. נו? והוכיח לכל שהוא בריא אולם, שום מומים ושום בטיח. עד שהוא בטוח מפגיעת כל מחלה כל ימי חייו. מה ישמח אבי הקלה מאוד ויעש משתה גדול וישתו וישקרו עמו ויהי כתוב ליבו ויאמר אל חתנו לך נא חדרה וחפש בכל כלי הנבחרים וכל אשר תשאל נפשך קח לך וילך ויחפש וימצא כלים נאים וחמודים מלאים רפואות יקרות. והיה בוש לבקש שייתנו לו הכלים ההם עם הרפואות. למה? מפאת החשד שכבר חשדו בעבר שהוא חולה. אבל בא ואמר להם הלא תודו ותאמינו שאין לי צורך בהם כלל. אבל הן אתם גמרתם אומר בלבבכם שאני חולה וצריך לרפואות והסכימה דעתכם לסבול ממני הוצאות הרפואות אם כן למה אפסידם עתה גם כי איני צריך להם הנה אתן אותם לאחרים ואגמול טוב לצריכים להם אז אני אקח את התרופות לא לצורכי לצורך אחרים אני אעשה חסד זה המשל, הנמשל, משה רבנו עליו השלום, בעלותו למרום ונתגשש עם המלאכים, הדבר היה מוזר בעיני המלאכים, עד שאמרו מה אנוש כי תזכרנו בן אדם כי תפקדנו, ובאמת הלא בעיניהם ראו אחר כך, כי איש אלוקים הוא ממש כמלאכי מרומים אז בהתחלה הטילו בו דופי כאילו הוא חולני הוא כאילו אנוש חומר כזה גרוע אבל אחר כך ראו אותו כמלאך השרת אז ברור שהוא בריא מאה במושגים האלה כן? על כן ברצותם אחר כך לפייס אותו במתנות שמסרו לו גם כי המה אך למותר לו, אפילו שהמתנות מיותרות לו, הוא לא צריך אותן כי שומר תורה כמוהו לא ישתמש בדברים כאלה לעולם, הוא לא צריך תרופות או סודות מה שהם נתנו לו לצורך עצמו כי מי ששומר את התורה כמו שצריך, לא צריך את זה, הוא בריא עולם. עם כל זה לקחת מתנות, מפאת הוא תחילה אדם, קראו לו חולה כאילו, אדם זה חולה ביחס למלאכים. אז כיוון שקראו לו אדם, אז נתנו לו מתנות בגלל שקראו לו אדם. והיו ראויות לו, לפי דעתם והסכמתם. ועל כן, עתה אם כי אינו צריך להם, אז הוא יתחסד וייתן אותם לבני אדם שצריכים להם. זה מה שכתוב, לקחת מתנות באדם, בשכר, שקראוך אדם, קיבלת מתנות. עוד נאמר, מה ראו המלאכים לעכב את התורה שתישאר בעניונים? ושכבר ידוע כי עיקר התורה הוא אך בעבור ישראל שהם קדמו במחשבה. וכמו שאמרו זיכרונם לברכה בבראשית רבה א', מחשבתן של ישראל קדמה לכל דבר. זאת אומרת, מה על הראשון אצל כמו במחשבה לברוא ישראל. אחר כך לצורך ישראל נבראו שמיים בארץ, מלאכים וכולי וכולי וכולי. דאור הדברים. עוד משל של המגיד מדובנה. משל לגדול אחד. שהיה רב ומורה בעיר גדולה כמה שנים לעת זקנתו רצה לבקש לו מנוחה די, זקן, רוצה מנוחה לבלתי ייטרד עוד בעסקי ההמון הגדול הצובעים על פתחו ובמשפטיהם הרבים הכבדים ממנו ועלה בדעתו לכתוב לעיר קטנה סמוכה אליו שיקבלו אותו עליהם למורה כי שם ישב במרגוע היות ואנשים מעט אז הוא יצטרך לשרת קהילה קטנה ולא יהיה לו טורח ציבור של עיר ויקרא לאנשי עירו וישאל אותם מה דעתכם? מסכימים או לא? ויאמרו לו רבנו טוב בעיניך עשה. ויכתוב לראשי הקהילה היא אם טובו קבלו נינה אצלכם למורה. עשו אסיפה ויאמרו טוב הדבר. וישלחו עגלות לשאת אותו ואת ביתו ובבוא העגלות ויתקבצו גדולי העיר ולא נתנו לנסוע מן העיר. בעלי העגלות ממתינים ורואים שלא נותנים לרב לצאת. ויאמר אליהם, הלא שאלתי את פיכם תחילה והסכימה דעתכם על הדבר, אז מה אתם מתנגדים עכשיו? ויאמרו רבנו חלילה לנו לעשות כדבר הזה הנה העגלות לפניך, קח, ולך, כאבד נפשך. ויהי העגלונים מוסרים את העגלות ואת המרכבה. והנה באו והיכו אותם הכה ופצוע, וינתקו את מוסרות העגלות. לאמור את רבנו הגדול אתם באים לקחת מאיתנו? שב לכם וילכו העגלונים אל בית הרב ויספרו לו את אשר עשו להם אנשי העיר וישלח ויקרא אותם אליו היומה הלא תגידו מה לכם להתעבר באנשים האלה הלא בתום לבבם ובניקיון כפם באו אחרי כי השלמתם לעצתי מה יאמרו לו רבנו עליך לדעת כי בכוונה עשינו כן, לטובתך. מוסמכת. איזה לטובתי? אתם עושים לי בושות ודיחות, מה קורה פה? אתה כתבת לאנשי הקהילה שיקבלו אותך אצלם. מי יודע מה הם אומרים בלבבם? אולי הם חושבים שגדולי העיר שעטו בך לגרשך מעימנו על ידי איזה סיבה ועל ידי כך אתה תהיה קל בעיניהם לאמור מי הוא זה שבא לגור בינינו וישפוט שפוט יום אחד יעלה להם הפיוז ויגידו זה אחד שעפש עבודה זרקו אותו מהעיר על כן יעצנו לעשות כה שיראו כמה אתה נכבד בעינינו וכמה אתה יקר, שאנו לא רוצים לתת לך ללכת מעימנו, כי אם בקושי גדול, ואז ידעו ויזהרו בכבודך שלא ויתרנו עליך. וכל מה ששלחנו אותך מפה זה מפאת הסיבה שחפצנו למלא רצון רבנו להרגיע אותו מרוב העסקים המזדמנים בעיר רבתי עם. זה המשל, המגיד מדובנה, הנמשל. התורה הקדושה, עלה ברצונו יתברך לתת אותה למשה רבנו בארץ ולזכות בה את בני האדם שהם מורכבים מחומר וצורה. גם המלאכים ידעו שהתורה היא רק בעבור ישראל. עם כל זה התאמצו לחמוד יופייה בליבם ואמרו תנא הודך על השמיים לא לתת התורה לארץ. זה היה בכוונה גדולה כי חששו המלאכים, פן אחרי שיקבלוה, תהיה אצלם כמו גר בארץ, התורה. לאמור, אם הייתה חשובה, מדוע ויתרו העליונים עליה ונתנו אותה למשה? <עכשיו> על כן עשו בכוונה. כשעלה משה למרום לקבל את התורה, ביקשו להפגיע בו, וחזקו דבריהם עליו. לאמור, תנע אותך על השמיים, מה אנוש כתזכרנו ובין אדם כתפקדנו? למען ידעו ישראל כמה היא חמודה בעליונים, ושמשה צריך להילחם עם המלאכים בשביל שיוכל להוריד אותה. בלתי, כל זה היה למען זכות אותם, ניתנה למטה, ועל ידי כך ידעו להיזהר בכבודה ובהדרה של התורה הקדושה. לפי המגיד מדובנה, אלה הסיבות והנימוקים, כמובן שהדברים עמוקים יותר, אבל אלה הסיבות והנימוקים על מלחמת המלאכים במשה רבנו. צריך לחזור על זה עוד פעם ועוד פעם בשביל להבין את הרעיון הכמוס פה. רבי חנניהו בר אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל. להפיקו חרב עולם תרוע משואות שנה אמור אדוני חפש למען סדגו יגדיל תרוע ויאדיר